עכשיו המשך הכנת הספל, הספלים הקטנים והמיוחדים, בעצם לעשות צד שני. באנגלית זה נקרא trimming. אז גם עכשיו אני מחזיקה את הכלים בשתי ידיים, ואני גם מוציאה קצת מהחמר שבתוך הספל, וככה הספל יהיה יותר קל ויהיה בו יותר מקום למשקה. וגם אני עושה, נותנת לזה דוגמה, זה מוסיף לצורה של הכלי. אני משנה גם צד שני, זה אומר לתת לו את הצורה, למשל כאן, להוריד לו, להפוך אותו להיות צר יותר, או עם קווים, כמו שאתם רואים עכשיו. ואז כל החמר שיוצא מקל על הספל. נזכור שאחר כך אני אצרף, אוסיף גם ידית שאני אצור. אז אנחנו לא רוצים שהספל יהיה כבד מדי. וכן, אני מנסה לשמור על צילינדר. זה יהיה כמה שיותר ישר. זו הצורה שאני שואפת אליה. אפשר גם קצת לקחת חלוק נחל שאני משתמשת בהם כבר שנים להחליק. יש כאלה שעושים את זה עם כפית, יש כאלה שעושים את זה עם אור, חתיכה של אור. אני אוהבת לעשות את זה עם חלוקי נחל. עכשיו אני אקח ואדגים איך זה נראה. השכל שלנו, איך הוא נראה. אני גם מוציאה את העודף שיש. הוא נהיה יותר צנום. חלקלק לו. ואת כל אלה שהכנתי לפני כן, יש לנו פה עוד הצהרות. מחר אני אכין סרטון על הכנת ידית. אני צריכה לעשות את זה עכשיו, אבל אני מאוד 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 עייפה. זהו, ביי ביי. סטודיו ניקולן, כלים שאוהבים.